חברים, ברוכים הבאים לבאים אל הפרופסורים. עסקנו הרבה למעשה בכל השאלות של התפתחות האמונות, ריטואלים. התחלנו עם האדם הקדמון, עברנו בין כל מיני אימפריות, אבל בעצם היום אנחנו הגענו לנושא לדעתי הכי חשוב להרבה ישראלים, יהודים, ולא רק, אבל אנשים שמתעניינים בעם ישראל. כמובן, זה נושא של הוא נקרא בעברית מהפכת הציר, נכון? זה אקשל, יש גם מונחים. או עידן הציר. כן, אבל בואו נצמד לעברית, כן? מהפכת הציר. השם הזה מפחיד, אבל למעשה הוא לא מפחיד, הוא לא ברור כזה, כן? אבל בגדול אנחנו מדברים על התקופה שהיא מהמשבר סוף הברונזה. הרבה פעמים בערוץ שלי דיברנו על המשבר הזה. המשבר הזה, אפשר להגיד במילים פשוטות, הורס את העולם הקדום. ואז נוצרת תקופה גדולה, ארוכה, שבו מתרחש כל השינוי, זה מה שנקרא מהפכת הציר. למעשה זה אפשר להגיד עד לאימפריות החדשות, נכון? בוא אתה תגדיר לנו, איך אתה רואה את התקופה הזאת בכללותה, מאיפה עד לאן אנחנו יכולים לדבר על התקופה של מהפכת הציר? ראשית, אני לא אגדיר, כי אני נגד הגדרות, אבל בתחומים האלה, אבל מה שאני כן יכול לעשות, אתה מכיר את ההרגשה הזאת שאתה חושב על מישהו והוא מתקשר אליך? אתה מכיר את זה שיש לך חבר באיזה מקום בעולם ואתה חושב איזה מחשבה ואתה במקרה מדבר איתו ואומר לך וואלה בדיוק חשבתי על זה באותו זמן? משהו בקנה מידה, משהו בכיוון הזה אבל בקנה מידה עולמי קרה בין 800 ל-400, 300 לפני הספירה. אנחנו לא יודעים לספר סיפור בדיוק סיבתי איך זה קרה, אבל איכשהו בכל העולם משפחה של רעיונות שאחר כך ישחקו תפקיד מהותי במודרנה, פתאום 5 מקומות שחלקם בכלל לא קשורים בקשרים שמעניינים בהקשר במובן הזה, מופיעים בהם אותה משפחה של רעיונות עם אותם אפיונים מרכזיים שאחר כך איכשהו יהיו מהותיים בכינון המודרנה, וזה כמעט משכנע אותך להאמין באיזה נרטיב התפתחותי אבולוציוני כזה, אתה יודע, straight forward. ואני רק רוצה לשים אותנו בקונטקסט. היינו בעולם של האנימיזם, של הציידים לקטים. שם הפולחן לאלים היה חלק לא רק מהפוליטיקה, אלא מיצירת השבט עצמו והסתדרות שלו בעולם. אז ראינו שגם בחברות הציידיות לקטיות וגם בחברות הנאוליטיות המוקדמות וגם באימפריאליות יש מוטמעות מוחלטת. זאת אומרת, הטבע מוטמע בתוך קוסמוס, האלים הם חלק מהקוסמוס הזה ומהטבע, החברה מוטמעת בטבע והיחיד מוטמע בחברה. בעצם אין יחיד אינדיבידואלי בעל משמעות, הוא מקבל את התפקיד שלו ואת המשמעות שלו מהחברה. אין, זאת אומרת, החברה היא חלק מקוסמוס ומטבע ומסיפור שלם על זמן מחזורי, שהוא הזמן מה שחשוב זה רק המערכת, נכון? שאתה חלק, אתה בורג בתוך המערכת הזאת, זה הכל. בדיוק, בדיוק. מה שאנחנו רואים בעידן הציר, זה התחלה של מה שטיילור מכנה, העקירה הגדולה. The Great Disembodiment, עוקרים אותנו, עוקרים את החברה מהטבע והקוסמוס, עוקרים את היחיד מהחברה, ובעצם עוקרים את הטבע מהקוסמוס. זאת אומרת, גם החברה נעקרת, גם הטבע וגם היחיד, וזה מוביל לתמונות המודרניות, אבל עוד חזון למועד, עוד נגיע לזה כשנדבר על העת החדשה. כשאתה אומר עוקרים, תסביר את זה בעברית פשוטה. אוקיי, קודם, הקוסמוס, הקוסמוס ביוונית זה סדר, זה סדר בכל מובן שהוא. הסדר הקוסמי של הכל, כלל בתוכו את הטבע. הטבע התנהל לפי הסדר הקוסמי הגדול הזה. האלים היו חלק מהסדר הקוסמי וחלק מהטבע. זאת אומרת, הם היו מוטמעים בו. החברה הייתה מוטמעת בו דרך חיקוי האלים, והקשר הדם שלה להורים המתים, לאלים, או הקשר שלה לחיות הקדושות, או הישויות הנשגבות. ולכן כולם היו מוטמעים אחד בתוך השני. העקירה הגדולה עוקרת את החברה בעצם
מהטבע, היא כבר לא עוקבת אחרי איזה שהם, היא לא טבע הכרחי ועוקבת אחרי הקוסמוס, היא עוקרת את הטבע מהסדר הקוסמי, והיא עוקרת את האדם מהחברה, והופכת אותו לאינדיבידואל בפני עצמו. ואנחנו מתחילים לקבל את הפרספקטיבה האובייקטיבית, שאנחנו חיים תחתיה, ואנחנו נדבר על זה בהמשך. אבל בואו נגיע חזרה לעידן הציר. מה קורה בעצם בעידן? עידן הציר זה מושג שפיתח קרל יספרס, פיתחו את זה גם לפניו, אבל בצורה קצת פוזיטיביסטית, שאני לא כל כך אוהב, אז עזבתי את זה, זה משהו במאה ה-19, גלייני, איזשהו היסטוריון. מי שרוצה לקרוא על המושג הזה, אז יספרס הוא מקור לא רע, אם אתה רוצה תיאוריה מקסימליסטית. אם אתה רוצה משהו יותר באזור המדע ויותר רחב, אז אתה הולך לרוברט בלה, ואם אתה רוצה תיאור מאוד מאוד יפה על חשבון הדיוק, אתה הולך לקרן ארמסטרונג. אלה האפשרויות. מי שרוצה להתאבד, שיקרא את אריק פוגלין. הוא גם כותב על זה, וכמובן מקס ובר, זה סיפור שגם מקס ובר האמין בו במודע, הוא קורא לתקופה הזאת נבואית, ואנחנו יודעים שיספרס הכיר את ובר היטב, הוא כתב עליו 2 עמודים או 3, לסכם את הספר שלו על הקפיטליזם, שהראו שהוא מכיר אותו לפני ולפנים. מה שמאפיין את התקופה הזאת זה לימינליות, זה תקופה של סיפיות, עומדים על סף משהו, לא מסוגלים ללכת את הדרך עד הסוף, אבל גם לא מסוגלים להיות איפה שהיינו. יש בה משבר קיומי, פתוס קיומי, זה תחושה של פיצול אישיות, של שבירה מתרבות קודמת, אתה רואה תוכן חדש נדחק לתוך המסגרות האימפריאליות נאוליטיות של ריטואל ושל חיים, בצורה שהיא לא נוחה, ובסופו של דבר הוא מוביל לפירוק שלהן. מה שמפרק אותן זה כמובן ההיסטוריה, אבל הוא מוביל לכך שהן לעולם לא יחזרו לשחק תפקיד. אבל אתה אומר שאתה בערך חושב שזה קורה בערך משנת 800 לפני הספירה, כן? בערך זאת ההתחלה. פחות או יותר, אבל יש לזה בשורה במאה ה-12 את האורה מזדה, בפרס. בפרס יש לנו תיאולוגיה שיש אל אחד, אבל התמונת עולם היא של מאבק טוב ורע, והאדם צריך לבחור בטוב, שזה כבר חתיכת התרמה לכל התפיסות שלה, אנחנו מכירים ביהדות ובנצרות וביוון, בהודו שזה טירוף, נכון? זה טירוף, שאתה פתאום נדרש איזה בחירה, מה מדברים? מתי אדם עומד מול האל? רק המלך הוא מתווך, המדינה כולה או החברה כולה היא צריכה לשקף את הסדר האלוהי, מה לאדם הפרטי וזה, הוא מקבל את המשמעות שלו מהחברה, מה פתאום אל אחד, זה, אתה יודע, במאה ה-11, ראינו את הדברים האלה עוד בעולם של העידן הקדום, אל אחד, אבל זה היה אל שהיו לו, אלים אחרים היו גילומים שלו, הוא היה הקוסמוס כולו, הוא היה הנשימה, כוח חיים מאחורי הדברים, פה יש לנו אל שהוא ממש אישיות של טוב שנלחמת ברע. זה כבר מתחיל, ועכשיו אני אסביר גם מה בעצם... אפשר לשאול אותך פה משהו? כן. אני חשבתי לעצמי, למה בכלל אנשים התחילו להגיע לאיזשהם תובנות שונות? והאם זה אולי קשור באמת לזה שמסות גדולות של אנשים, אחרי החורבן הגדול של סוף הברונזה? כן, חורבן במובן שהמדינות נפלו, אנשים נמלטו, היו פתאום בקבוצות קטנות, עברו ממקום למקום. נכון מאוד. נגיד באתונה זה בדיוק מה שקורה, הדורים כובשים את יוון, אחרי שמיקני, התרבות היוונית המקורית, הפרוטו-יוונית המקורית, נחרבת והם הופכים להיות חלק מגויי הים, מה שנשאר ממנה הדורים הורסים, ואז הם באים ומתיישבים על היוונים, מאמצים את התרבות שלהם, קצת כמו שהאקדים עשו עם השומרים, נוצר משהו חדש, והדורים מספרים שהם פשוט חזרו, הם אודסאוס שהלך ליוניה, לאסיה, לאנטוליה, וחזר, ועכשיו הכל הוא סיפור של שיבה, זאת אומרת, הם מציגים את עצמם כיוונים המקוריים. בכל המקומות האלה יש התרסקות של אימפריות גדולות, ונוצר וקום בין שתי תקופות אימפריאליות. ובוואקום הזה מופיעה גם הממלכה הלאומית הישראלית, יהודאית, אגב יהודה היא תמיד יותר ארכאית, יותר מזרחית מישראל, עד שישראל נחרבת, מופיעה בהודו, פתאום מתחילה ביקורת על הוודות, האופנשדות, מה זה אופנשדה? זה לשבת לרגלי מורה, אתה מבקרים את הוודות, זה משהו לגמרי אימפריאלי, נאוליטי, כן, הם עושים את הקסטות, אתה המלך, אתה תתענג, אתה קשור לאלים, כן, לגמרי, האתיקה היא של סגסוג והצלחה פה,
והכל כמו שאנחנו מכירים מהעולמות, והאופנישדות מתחילות לבקר את זה, ולדבר על חיים של אסקטיציזם פתאום, ועל חיים של הקדשה עצמית, אחר כך מגיע הבודהיזם בכלל, כן, עם הנתיב המרובע, ואני עוד אדבר על זה קצת, אבל בסין יש פתאום קבוצה שנקראת שי, המשכילים או הסופרים שלהם, שקונפוציוס הוא אחד מהם, בישראל מופיעים, ויהודה מופיעים הנביאים, וביוון אנחנו רואים גם את הפרסוקרטים, גם את סוקרטס, אפלטון, זאת אומרת, לפני זה את הטרגיקונים, זאת אומרת, הטרגדיות, ואנחנו רואים בעצם התחלה של חשיבה חדשה. מה מאפיין את החשיבה הזאת? שני דברים. צריך להאחז בשני דברים, טרנסצנדנטיות, האל או הממד האלוהי הוא נבדל לחלוטין ומעבר, יש לו גם כללים משלו, הוא לא מתנהל לפי כמו שהטבע עובד, והוא לא עובד לפי החוקיות של העולם הזה, ואישיות. זאת אומרת, הדרך אל האל או אל הטוב, עוברת דרך האישיות של היחיד, שצריך להעביר את עצמו כל מיני תהליכים. זה כבר ממש, כן, לאכול, להתפלל, זה ממש כבר אנחנו בעולמות האלה. זה לא מקרה שגם הפילוסופיה היא אוסף של כתות, דתיות, צריך לקרוא את פירדו. וגם, ובוודאי שמה שקורה בהודו, זה מורים דתיים, אסקטיים, שמקימים כיתות חדשות, וגם בסופו של דבר בסין, אם כי בסין זה קורה בצורה טיפה אחרת. ביוון יש לנו את הסופיסטים, מורים נודדים, זה עדיין לא בדיוק מהפכת הציר, אבל הם מובילים לשיא שלה עם סוקרטס. סוקרטס כבר אומר, יש את האמת האובייקטיבית, המציאות האובייקטיבית, אבל היא עוברת דרך המסרה של היחיד, דרך השיחה. אנחנו לא יכולים, אתה לא מגיע אליה דרך החסידות הדתית המקובלת, זו התקפה מסיבית על כל הערכים של יוון. השאלות החדשות שעכשיו ישאלו, מה זה לחיות כהלכה? מה זה הטוב? איך לייצר אישיות מוסרית? ובכל המקומות, השגשוג והכוח וההצלחה בעולם הזה נדחים, לטובת אתיקה של ויתור על העולם הזה, אסקטיות, זאת אומרת עינוי עצמי, מניעה עצמית, כן, לא לשכב עם נשים, לא לגנוב, לא לרצוח, או לא לאכול הרבה, כן, אצל הבודהיסטים, והמהלך הדרמטי, זה בעצם, מריטואל כביצוע של האמת, חשיבה אישית על האמת, והיחיד נהיה לוגוס. אני רוצה לתת פה ברשותך רק את חידוד ההבדל הזה, כי אני חושב שזה באמת נורא חשוב. גם בעולם לפני מהפכת הציר, אתה נדרשת לעשות כל מיני דברים. לא יודע, אולי לא להיכנס למקום קדוש, לא להיכנס למקדש, לא לעשות משהו שיכול לפגוע באיזה ריטואל, לא יודע. זאת אומרת, יש לך את ההשתתפות האישית שלך, אבל היא ברמה של אתה בורג במערכת, אתה צריך לעשות את התפקיד שלך, ואל תיכנס לפה, ואל תיכנס לפה, ואל תיכנס לפה. אבל זאת לא אחריות אישית, זה פשוט אומרים לך, אל תיכנס לפה, אתה לא... וגם לא מידות מוסריות בדיוק. נכון. מה את קצת מתקרב לזה? זה טכני מאוד. בדיוק, זה לא קשור למוסריות של היחיד, וגם, זאת אומרת, העניין מול האלים נפטר במשא ומתן, לא באלכס מסתכל פנימה, עושה רפלקסיה פנימה ומעצב את עצמו, זה לא הסיפור בכלל. יש, האמת היא ריטואלית, היא ביצוע, אתה מבצע את האמת, תזכור את המקדש המצרי, הוא ריטואל אחד, הוא הירוגליף אחד גדול, זאת אומרת, הוא ריטואל אחד גדול. נכון, גם בספרות החוכמה, סליחה שאני מפריע לך. ספרות החוכמה, אגב, שייכת חלק ממנה לעולם היותר ארכאי, אבל לא... אני חושב שגם בספרות החוכמה, אם אנחנו מדברים עוד לפני קריסת הברונזה, ממש מה-14, מה-15, גם העצות, איך להתנהל עם מילים, הם בעיקר לא נדרש ממך, עוד פעם, שינוי פנימי, אלא אומרים לך... תעשה ככה, שיהיה ככה, שלא תהיה איזה בצורת, שלא יהיה איזה משהו, עוד פעם, זה הוראות טכניות כאלה. זה סיפור ארכאי, סיפור שקשור באלים, שהם לא אכפת להם ממך, והם לא אוהבים את הבן אדם, הם אוהבים את אלכס אולי, או את משה, אבל לא את הבן אדם. הם יכולים לאהוב מישהו מסוים, אתה לא מעניין אותם, הם לא מוסריים, הם חרות יותר גרועים מכולם, הם אונסים, הם מגלים עריות, הם רוצחים, הם חלק מהטבע, הם יכולים להיות טמפרמנטליים, אבל הם גם המקור של הכל. אז
אתה מתנהל מולם כמו שווסל מתנהל מול מלך רב עוצמה, והבריתות, לא מקרה שהבריתות האשוריות והמסופוטמיות מתאימות לזה. עכשיו, מה שקורה זה שאנחנו מתחילים לראות רפלקסיה על פני ריטואל, אמת כמשהו שאתה הופך להיות ולא כביצוע, אוניברסליות, אתיקה שמעבר אוניברסליות לשבט, למשפחה, וצדק. צדק פתאום הופך להיות תמה אלוהית. עכשיו, האלים, צדק של האלים זה פשוט דיקי, זה האופן שבו הגורל מארגן את הדברים. זאת אומרת, אין פה איזה סיפור של להיות צודק מול האדם, זה לא מעניין אותם, האלים הם לא במשחק הזה, פתאום אנחנו רואים שינוי, ואמרנו ביוון, סין, הודו, פרס וישראל, אז נגיד כמה דברים על הדתות האלה. ביוון יש לנו את החקירה הסוקרטית, שאומרת לך שהכל עובר דרך המנסרה האישית, אבל חותרת לפרספקטיבה אובייקטיבית מנותקת, מעבר ממנה אפשר לבקר את הכל. אפלטון כבר ממש מייצר מבנה בתוך כל יחיד של האידאות, שהוא איזשהו חיקוי לא מושלם של המבנה ההכרחי, ולכן הוא קושר, כל אדם הוא בעצם איכשהו קשור למבנה המוחלט, ולא רק דרך איזשהו תיווך. האופנשדות מבקרות את הוודות על האתיקה האימפריאלית וחוסר הצדק בקסטות, בודה דוחה את הקסטות ומחפש פתרון של סבל לכולם, הוא מדבר על שחרור, על מיינדפולנס, חמלה, לא להיקשר לשום דבר. הג'ייניזם מופיע ומציע דרך חיים אסקטית רדיקלית. בסין אנחנו רואים מעבר מעבודת הרעורים המתים והמלכים כמתווכים, והציות למלכים לקונפוציוס שמדבר על עיצוב אופי וחברה מוסרית דרך משמעת ונאמנות, והוא מציע את הרן, כן? הדרך של הכבוד עצמי, חמלה, אנושיות וסדר חברתי שמושג דרך התנהגות מכובדת. לאו צה מטיף לאי התערבות, לצניעות, להתבוננות פנימית. בפרס אמרנו, זורואסטר הציע שיש לנו אל אחד וקרב מוסרי והאדם צריך לבחור, כן? זה מאוד קרוב לתקופה שלנו, כל תיאולוגיות הבחירה למיניהן. בכל המקרים, ובישראל כמובן, מאל ארכאי, קנאי, שמתחבר עם משפחות של מלכים וכן הלאה, אנחנו מגיעים לאיזשהו אל תוכחה נבואית, ברית, אל שיש לו מידות אנושיות, או לאנשים יש מידות אלוהיות, מוסריות אלוהית דומה לאנושית, מונותאיזם קהילתי, ובסוף עוד הבית כנסת, ולפני כן הספר של דברים, אני יכול להעביר את הספר ממקום למקום, ואני לא צריך מקדש. זה כאילו ספר דברים מטרים בפחדו את האפשרות שנראית שבה של ההתרסקות של יהודה סופית. ואומרים, טוב, אנחנו נייצר לכם דת בלי מרכז, שלא צריכה מקום, רק זמן. כמה מילים אנחנו נעבור עכשיו ואנחנו נדבר על ישראל. למעשה במפגש הזה אנחנו נדבר רק על ישראל, כי גם ליוון מגיע מפגש משלה, וגם אולי להגיד כמה מילים על התרבויות האחרות והשוני ביניהם, כשלא נהיה לגמרי מערבוצנטרים. בוא נגיד דבר כזה, אם נלך עם ישראל קנול, נגיד שאנחנו יודעים שבאזור ממלכת מיטני, או נאמר עוד אפילו לפני כן במרי שהייתה קיימת עוד קודם, יש לנו דוגמאות למוסדות מקראיים כמו ברית בין הבתרים, משיכת מלכים, כל מיני דברים כאלה. ככל הנראה, קבוצה של שמים מערביים אמוריים בשם בנימינה, נמצאת שם, במרי, היא כמובן, אנחנו לא מדברים על קבוצה אתנית, יש כאן ערבוב של האנשים שהיו במיטני, שזה חורים, חיטים, מסופוטמים, שמים אחרים, אנחנו רואים כאן איזשהו ערבוב שהוא בעצם שבטי ישראל הקדום. כן, אני רק רוצה להגיד שאנחנו רואים את זה במאה ה-18 לפני הספירה, במרי, שזאת מדינה במסופוטמיה, עיר מדינה אפשר להגיד, ונמצא שם ארכיון מתקופה של המלך זימלירים, ששלט שם עד שהבבל לא הרסה את מרי ולא כבשה אותה, והם למעשה הרסו את הארכיון, לקחו את הדברים שהם חשבו שהם דברים החשובים, כנראה, אני לא יודע מה בדיוק היה שם, אבל כנראה למזלנו, אם לא היו הורסים לא היה לנו כלום. אבל הם לקחו את הדברים המדיניים החשובים, לקחו אותם לארכיון הבבלי שנעלם, אבל הם השאירו הרבה דברים שחשבו שהם פחות חשובים, ואנחנו היום בגלל זה פתאום הבנו מה באמת היה שם. בכל מקרה, הקבוצה הזאת, חיתית, חורית, מסופוטמית, שמית דרומית, יורדת לכיוון אזור הבשן והחורן, באיזשהו רגע, ואנחנו מכירים אותה בשם קבוצת יעקב אל, היא נזכרת
בתור קבוצה, לא בתור מקום, כבר ממש בתור קבוצה של אנשים. חלק מהקבוצה הזאת עוזב בתחילת המאה ה-13 את השבטים בחורן ובבשן, ויורד לכיוון צפון סעודיה וירדן, שם הוא יושב בין אדום למדיין, יש לנו עדות ארכיאולוגית, יעקב אל יושב בתוך שבטים אדומים, כנראה קוראת בריתות עם מדיין כנגד האדומים, כי הם הרוב, אבל האדומים הם אחים, אבל הם אויבים, אבל יש לנו פה סיפור, משם, יכול להיות שמשם בא הרעיון של אל לאומי, כי הממלכות הכנעניות היו ממלכות לאומיות, כאל היה לאומי, ושם כנראה מוצאים את יהובה, הוא כנראה אל מדייני, וולקני, קנאי, מהאלים היותר קשוחים, כמו תמיד האלים של מקומות קשים הם מאוד מאוד קשים, כן, זה המקום. ככל הנראה בסוף המאה ה-13 יש בלגן, ובאמצע המאה ה-13 יש בלגן, ויש מלחמה בין האדומים ליעקב אל, או בנימין, איך שאתם רוצים לקרוא להם, החבורה הזאת מתפצלת, חלק חוזר חזרה צפונה ומתחבר לשבטי ישראל הקודמים, וחלק מצרים. אני רק אגיד לך שבדיוק על זה יש לי כמה שיחות עם פרופסור קנול, דיברנו על זה, ועל זה גם הוא מבסס את הנרטיב במקרא של המפגש עם האל ליד מקור המים. שהמקור מים הזה נמצא כנראה בדיוק באזור שאתה דיברת עליו. אני הראשון שקראתי את הספר הזה. כן, ושם גם מדברים על העם, קבוצת אנשים מוכת חרב, זאת אומרת שעברה מלחמה שהיא במצב כנראה קשה, וזה בדיוק הרגע שבו שם המסורת הזאת מתארת את המפגש עם האלוהים. הם גם הרגו חצי מהשבט באמצע, לא חשוב, סיפור. בקיצור, החבורה שיוצאת למצרים, ככל הנראה שבט לוי, הם בעצם נמצאים שם תקופה מסוימת, קצרה, כמו נזכר בסיפור המקראי, הם עוזבים את המקום עם ידע מצרי שנוסף לידע המדייני שכבר יש להם, ואולי האדומי גם. האדומים כמובן עובדים את כוס, בני יעקב המקוריים כנראה עובדו אולי את סין, רוב בני ישראל עובדים את אל, שהוא אל הכנעני, וגם אחר כך יש לנו אל שדאי, אל עליון, אלה כולם אלים מקומיים כנעניים. עכשיו, אותה חבורה של הלוויים חוברת חזרה לשבטי הצפון, אחרי שהם כבר יורדים אל תוך הארץ, ואין לה נחלה, אז היא כנראה מקבלת את הפולחן, ומעכשיו, והיא בעצם הופכת את יציאת מצרים לסיפור של כל ישראל, והסיפור הזה מאפשר, מרכזי בספר דברים, ואנחנו תכף נדבר עליו. בכל מקרה, התנאים האלה, כן, מובילים לעידן השופטים, כן, השבטים האלה אותם מורים, מסופוטמים, חורים, חיטים, בטח כנענים גם, אחר כך כן מתערבבים, יורדים לכנען, ומתחילה מלאכת הקמת הכפרירים, כמו שאנחנו מכירים אותה, כל קומונה כזאת, כל כפר כזה הוא קומונה, לכל קומונה כזאת יש אל משלה, וכך פחות או יותר נוצר עידן השופטים, שיש בו מנהיגים כריזמטיים, אבל אין בו מלוכה. עוד לפני כן הם מקבלים את השם ישראל, כנראה מתוך סירוב לשלם מיסים לפרעה, אז הם אומרים לא, האלוהים שולט עלינו, לא פרעה, אז יש התנגדות חזקה מאוד למלוכה, ובכלל לכל הקשר המתווך הזה, מתוך ההיסטוריה שלהם, שהם חיו כמה מאות שנים בצורה חצי נאוליתית, חצי נוודית, הם לא סובלים את זה, ותזכרו שגם במיטני לא סבלו, זה גם חלק ממה שהרס אותם, לא סבלו סמכות מרכזית, הם לא החזיקו בכלל צבא סדיר, רק המרכבות, שזה המריאנו, בעצם האליטה שלהם, אבל כל השאר, ממש כמו ישראל, מתחברים רק למלחמות. המלך הראשון, שאול, באופן לא מפתיע, לא לוקח מס, מקבל מעשרות כשנותנים לו, הוא שולט מהאחוזה שלו, הוא כנראה מין צ'יף גדול כמו בהוואי, שראינו, הוא שולט מהאחוזה, ואין לו בכלל עיר בירה. יהודה זה כנראה משהו במאות 11 עשירית, אנחנו לא יודעים מתי מופיע בדיוק, היא כנראה כוללת בנימין, היא כוללת יבוסים, היא כוללת את הקרתי, את הפלטי של דוד אולי, את הגבעונים, ואולי עוד עממים, איזה מין ערב רב שהופך לממלכת יהודה, אחרי שדוד כנראה אולי בזמן לפני, אחרי שדוד נכנס לישראל, ירושלים היא
כנראה מקום קדוש עוד לפני שדוד כובש אותה, כבר ליבוסים, וצדוק יכול להיות שהיה בכלל כהן יבוסי, שדוד לוקח ומוסיף לו את אביתר שבא איתו. ישראל הגדולה נחרבת ב-721 על ידי אשור, גייסה נגדה איזושהי קואליציה, זה טעות חמורה, אשור מפרקת לתאימה, מי שנכנס למטחנת בשר של אשור לעולם לא יוצא ממנה, הם בוללים אותם, באמת בוללים אותם, ויהודה מחזיקה עד 586, עוד לפני כן היא כמעט נחרבת, כל האזור סביבה מחוסל על ידי סנחריב, וכל האזור הכפרי וכל השליטה שהייתה עלה, היא בהיסטריה מוחלטת, פליטי הצפון מציפים אותה, וקורה משהו יוצא דופן, אבל לפני שאנחנו מדברים עליה, יש תופעה קודמת במאה התשיעית, אנחנו מתחילים לראות נביאים שאינם כתובים, אליהו ואלישע, והם אומרים משהו בריש גלי, אדוני לבדו. לא רק הם אומרים אדוני לבדו, אלא יש תחושה שאליהו באמת, הם אומרים שאלילות היא מחלת נפש מדבקת, ויש תחושה שאליהו כשהוא לועג לנביאה הבאה, הוא אומר, תגידו, האל שלכם חרש? אולי הוא יצא לחופש? אולי הוא בסוצ'י? איפה הוא הלך? הם צוחקים, הצחוק הזה עליהם. סוצ'י עוד לא היה, אני רק רוצה להגיד לך, עוד לא היה סוצ'י אז. משם באו, כל החבר'ה, משם ירדו, זה אזורים שמהם הגיעו, אתה יודע, ארמניה וזה, זה האזורים שהגיעו, משם הגיעו האינדו-אירופים. בקיצור, אומר להם, איפה אלוהים שלכם? ויש תחושה שהוא אומר, אין לכם אלוהים בעצם. אבל זה לא ברור. אנחנו עדיין לא יודעים את זה. בכל אופן, הם מתנגדים מאוד לעבודת פסילים ועבודת דימויים, כמו שאנחנו רואים בתורה. מאמצע המאה השמינית, יש לנו כבר צמיחה כלכלית גדולה, אפשר עוד להוסיף לך משהו? רק לעניין הנביאים. אני מנסה לקצר, אתה מעריך. כן? חברים, כאן אלכס. אני רואה שאתם נהנים מהתוכן. התוכן הזה מופק רק בעזרת אנשים כמוכם שהחליטו והפכו לפטרונים של הערוץ. קחו דקה, תנו יד לי, תנו יד לאלכס, הצטרפו כפטרונים לערוץ. עכשיו אפשר להמשיך בצפיית הסרטון. כן, לא, אני חושב שאנחנו הגענו עכשיו לנושא מאוד חשוב, ופה צריך להיות, אני מוכן לעשות 20 פרקים, לא ממהר לשום מקום. אני חושב שמבחינת הנביאים צריך להבין שזה באמת כוח, פתאום שבא כוח אדיר, שבא מתוקף איזושהי מוסריות וקשר לאל, ומציפים מוסר למלאכים, ולא רק שהם מציפים מוסר, הם משחקים תפקיד חשוב בשלטון, בשליטה. הם מתנגדים לבית אחאב, בית עומרי, כפי שאתה יודע, בסופו של דבר, הם מוליכים לפחות לפי הטקסט המקראי, הם מוליכים את יהו, לקחת את השליטה בישראל, להשמיד את בית אחאב. זה חדשנות רדיקלית. מי הם בכלל? אתה יכול להגיד, מי הם בכלל? הם לא כהנים, הם לא כלום, הם איזה נביאים, והם מובילים ממש מהלך פוליטי מרכזי בישראל. והכוח שלהם נובע מזה שהפריחה הייתה, בעצם נוצרו מעמדות מאוד מאוד מובחנים בישראל ויהודה בתקופות האלה, הייתה הצלחה כלכלית, היה נוצר הרבה מאוד ניצול, היו שעבודים גדולים של המון אנשים לבעלי אדמות גדולים, וזה יצר המון תסיסה חברתית וערעור של החברה, ובאמת אתה רואה שהנביאים הראשונים הם מדברים מוסריות, והם כבר הנביא הראשון מציג באיזושהי צורה את רעיון הברית. הוא אומר, נכון, הושע לוקח אשת זנונים, מתחתן עם זונה, כי העם זנה אחרי האלילים, והאל אומר, והושע משחק את תפקיד האל, והאישה את תפקיד העם, ובעצם הושע אומר, היה לנו איזשהו ברית נישואין, ואתם בגדתם. זאת אומרת, יש לנו כבר ברית, זה משהו שהוא בוודאי לא תיווך אלוהי, וזה איזשהו, ואנחנו נראה אחר כך זה גם מתפתח לברית שהיא בעצם יחס מוסרי של כל אחד גם, אנחנו נגיע לזה עוד מעט, לדעתי ספר ויקרא זה קונטרה לדברים, החלקים בפרשת קדושים, אבל תכף נדבר על זה. עמוס כבר ממש מדבר על חטאים אתיים,
שזה הפעם הראשונה שאנחנו רואים שלא רק חטאים פולחניים ובגידה באל, אלא ממש אתיקה של בן אדם לחברו, נהיית משהו שהאל מתעניין בו, ויש לנו יחס בעצם אישי, והפולחן לא מכפר על חטאים של אדם וחברו. ברור, מה אחאב עשה? הוא לקח אדמה לא שלו, על זה הוא מואשם. כרם הנבות. לא, הוא גם עבד אלים אחרים, אבל... גם, אבל בין שני הדברים האלה זה מלוכה ארכאית, זה הבסיס שלה, שהכל שייך לך ואתה יכול לקחת מה שאתה רוצה, ובית שסינקרטיזם, מה, תעבוד, בוא, עובדים פה האלים שלהם, זה האלים האלה, מה זה משנה, אפשר לתרגם אותם אחד לשני. אם מדינה הפסידה, אז האלים שלה הפסידו. ואז צריך לקחת את האלים האחרים שניצחו, זה לא כל כך, אין פה בעיה. בעצם הנביאים נמצאים ביחס ישיר עם האל, זה האינדיבידואל הראשון שנמצא ביחס ישיר עם האל, זה מאתגר את כל הסיפור של המלך כמתווך, זה מכוח הפוזיציה הם בעימות עם האל, עם המלך, הם אפילו לא צריכים לפתוח את הפה, כי ברגע שיש לך יחס אישי לקדוש ברוך הוא, אתה מאיים על כל הסיפור. מה שקורה במאה השביעית הוא עוד יותר מעניין, יש לנו קואליציה מרתקת, נביאים, כהנים וסופרים. סופרים, כמו שאמרת, יש להם מסורת ארכאית, זה ספרות החוכמה, בכלל. נביאים, מקורם בצפון, הם יורדים אחר כך, הרי הם הגיעו לירושלים אחרי חורבן הצפון, וכן הלאה, יש להם מסורת מוסרית. כהנים, בכלל מה שמעניין אותם זה המקדש וריכוז הפולחן. אז יש לנו פה אינטרסים שונים. מוצא את הספר חלקיהו, שפן קורא אותו, אני יודע, וחולדה מאשרת את התקפות שלו. זאת אומרת, אנחנו רואים את הקואליציה. נביא, סופר, כהן, סופר נביא. במרכז הספר עומדת הברית. גם אם ישראל מפסידה, זה לא הקדוש ברוך הוא שהפסיד, אלא ישראל בגדה בו. היא בגדה בברית איתו. משה כאן הוא הגיבור, דוד לא מעניין, מלוכה לא מעניינת, כמו שאליהו לא מכיר את יציאת מצרים ולא מזכיר אותה, אבל מכיר את אברהם ואת הסיפורים האלה, כאן יש, אם לא היה ישעיהו, יכול להיות שבכלל לא היינו מקבלים מסורת בדוד. זאת אומרת, היינו מוותרים לחלוטין על כל נושא המלוכה, כל הנושא הזה הארכאי היה נמחק מההיסטוריה שלנו, לישעיהו יש איזה אובססיה לזה, והוא נמצא שם, וזה מאוד מאוד חשוב לו, והוא משאיר את זה in business, מה שנקרא. פתאום, משה כאן הוא מאחד שמיים וארץ, משה הוא למעשה the word of God באיזשהו מובן, והוא, כל כולו הוא דאגה לחברה, ויחס אישי עם האל, ובדיוק מהסיבה הזאת הקבר שלו לא ידוע. מניעת כל סוג של פולחן של מי שהביא את הטיפוס שהביא את הדברים, כן, זה לא מתווך קבוע, זה לא מישהו, תזכור את הפרעונים, הקברים שלהם היו מרכזים אדירים בחייהם, אחרי שהם מתו זה הלך ונעלם אמנם, אבל הקברים היו מרכזים דתיים ענקיים. מה שמציעים פה זה שבעצם המלך הוא האל, המלך הארצי בכלל הוא סתם, הוא תוצר של הצורך האנושי, אם כן הם באים בו. רוצה להגיד, אדוני הוא האל, הוא המלך, לא המלך, נכון. האל הוא... למלך שלנו, גם בטקסים של חגים והכל, כמעט אין תפקיד למעשה. כן, עם ראש שנה הבבלי, המלך הוא חלק מכל התהליך הזה. מה זה חלק? המלך הוא המהות, צריך לגרור אותו באוזן. כן. לחזור לקבל, להשתחוות לאל ולהחזיר את הסדר, זה לא צחוק. נכון, ואצלנו המלך יכול להיות, יכול לא להיות שם, הוא לא קשור בגדול. אין, כנראה שהסיפור של התנגדות למלוכה הוא מאוד מאוד עתיק. תזכור מה קורה לאבימלך, הבן של גדעון מנסה לשלוט, רוצחים אותו בסוף. יותם הבן השני, אומרים לו לשלוט, הוא אומר רגע, בוא תשמעו, יש סיפור על העצים, כל אחד מהעצים הצענו לו את המלוכה, והוא אמר לו, רק הכי עלוב שלא נותן, לא פרי, לא צל, אין לו שום דבר אחר לעשות, הוא לא יוצלח, והוא העבד, כי אם לא, רק הוא הסכים העתד, ואז יצא אש ושרפה את כל זאת אומרת, המלך הוא מקור לחורבן, אני לא סובל, יש התנגדות עצומה למלוכה, אמרתי, אם לא ישעיהו, לא יודע אם בכלל זה היה נשאר לנו. טוב, זה היה נשאר בתהילים.
בתהילים יש לנו מסורות עתיקות, שבהם המלך הוא בן של אלוהים, או אלוהים בורא את המלך, או המלך משתתף במעשה בריאת העולם. זאת אומרת, תהילים משמר תמונות יותר ארכאיות, יותר עתיקות, מזמורים שכנראה נלקחו מכל מיני מקדשים אחרים שאנחנו מכירים מהאזור, אולי מסופוטמים, אולי כנענים, אולי חורים, אולי חיטים, אנחנו לא ממש יכולים לדעת את זה. יותר מזה, בספר דברים אומרים בכלל המלך כפוף לחוק, מונרכיה חוקתית. מה שיש לנו קצת, יש לנו בבריטניה, וקצת בארצות הברית, כי גם בארצות הברית לנשיא יש כוח כמעט כמו של מלך, אבל הוא כפוף לחוק והפרלמנט מאזן אותו ובתי המשפט, מה שיש לנו יסודותיו בספר דברים. והדבר הכי חשוב, שהפך להיות המהות של הדת היהודית בכלל, זה הספר. מעכשיו ספר הברית הוא הבית שלנו, לא המקדש. אני יכול לקחת את הספר, וללכת איתו ממקום למקום, הקהילה תתאגד סביב הספר, סביב הברית, ותהיה מסורת קריאה בתורה הקהילתית, ואנחנו לא צריכים מקדש, האל נוכח בכל מקום, וזה כתוב בדברים, האל נוכח בכל מקום, שהספר שלו נמצא, וכן, האל נוכח, כן, או דרך הלב האנושי, נזכור, מה ירמיהו מבקש? לב שנשלט על ידי האהבה של האל. מה יחזקאל מבקש? ברא לי לב חדש. מה ישעיהו השני אומר? האל שייך לכל העמים. עכשיו, בויקרא, שנכתב כנראה החלק שמעניין אותנו פרשת קדושים, מתישהו במאה החמישית, הכהונה, בעצם מוצג שם משהו אחר לגמרי, האל יושב בתוך עמו, יושב בתוך אוהל מועד, זה הקיום האידיאלי, מסביבו הכהנים והלוויים, הכהנים סביבם הלוויים סביבם העם, כן, מנדלה כזאת, מחנות, כן, ובעצם מין כוכב כזה, שבמרכזו, כן, זה מעגלים ככה, ושמה יש לנו תמונה, איזה סינתזה מעניינת, קדושים תהיו כי קדוש אני. מה הכוונה? אם אתה קורא קדושים תהיו כי קדוש אני, השם אלוהיכם, אני המהות שלי היא להיות קדוש, זה השם שלי, זה מה שאני. אתם יכולים להתקדש, איך? מופיעות שנפים שטורים של מצוות ריטואליות ששייכות לכהנים, כהנים משמרים את הכוח שלהם, ומצוות מוסריות, אתיות, חברתיות ואישיות. עכשיו כותבים בספר, בפרשת קדושים, אם תעשו את זה ונקדשתי בתוכם. נקדשתי זה כבר יותר מזה, זה האל מתנפח או מתפשט. דרך המידות של הקהילה המוסריות והפולחניות, האל נהיה בעולם. הוא נוכח דרכה בעולם, והקהילה היא בעצם מתקדשת באמצעות מה שנקרא והלכת בדרכיו. עכשיו הזכרתי כבר קודם שיש לנו קטעים גם בשמות וגם במדבר, שדרכי האל או המידות שלו מוצגות למשה כמשהו שצריך לחכות. הן עדיין מוצגות בצורה ריטואלית, האל מראה למשה את הריטואל, האל קורא לפני משה, אל רחום וחנון מלך, כן? ומשה מבין את הנקודה, וכשאלוהים רוצה להשמיד את העם, הוא שולף את הסיפור הזה. הסיפור הזה של מידות, והיחס בין המידות של האל למידות האדם, הוא סיפור מאוד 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 ותיק. וביהדות, והוא התפתח בצורות מעניינות. עכשיו בבבל, כן, עם המעבר לבבל, אנחנו יודעים שהבבלים לא בללו, הם לא ערבבו, הם אפשרו לאליטות לחיות בבבל, לאליטה, הם לקחו את האליטה, אפשרו לה לחיות בבבל כקהילה, רק עם התקופה הפרסית, בעצם ברגע שקורש מגיע וקורש אומר אתם יכולים, לא רק שהוא נותן ליהודים לחזור, אגב אולי זה בגלל הדת הפרסית, אולי בגלל שהוא מתרגש לראות מישהו, עם שמאמין באל אחד, וכל הסיפור המוסרי, זאת אומרת אולי הוא רואה את הדמיון, אולי זה מה שמעניין אותו, אני לא יודע. אבל קורש, וקורש גם אגב, הוא דוגמה לזה שאתה לא צריך להיות יהודי כדי להיות שליח אלוהים, הוא השליח של האל, האל בחר בו וזהו, הוא לא צריך יותר שום דבר.
ושם בבבל ובפרס נוספת תפיסה של גאולה ותקווה ושיקום, מזה נוצרת כל הספרות האפוקליפטית אגב. ישראל בעצם משוחרר מהחוקים הארציים, כן? אין המזל שולט בישראל, המזל זה הכוכבים, רק החוק האלוהי, והדת ספר הזאת הולכת ומתפתחת, וכאן נולד מוסד חדש. אם המוסד החדש היווני הוא הגימנזיום, גברים חופשיים פוגשים אחד את השני ומתאמנים ביחד, ומייצרים את האחווה שקשורה כמובן באידיאלים של הלחימה והגבריות היוונית וכן הלאה, וכל המידות שקשורות בה. בבבל פרס אנחנו מוצאים את בית הכנסת. בית הכנסת זה הביטוי של חזון ספר דברים עד הסוף, כן? אנחנו, ברגע שיש לך 10 יהודים, גמר, יש לך מקדש, אתה יכול לעשות פולחן, אתה לא, אין פה שום, אין כאן שום בעיה. ובעצם צורות חדשות של דתיות משפחתית וקהילתית מתפתחות, אנחנו נראה אותן מגיעות פורצות לשיא שלהם במשנה, בתרבות המשנאית. התרבות המשנאית של המאות הראשונות, 200 לפני הספירה, ואולי עולה על הכתב ב-200 לספירה, עד 200 לספירה, בעצם עושה מהלכים חד משמעיים וממירה את כל המושגים המקראיים, החצי ארכאיים, היותר ארכאיים, הלא, ממירה אותם לכדי מושגים משפחתיים. אני אתן דוגמה אחת איך היא עושה את זה. יש לנו מושג של בן סורר ומורה, למשל, בן סורר ומורה בשבט, כמו של אברהם אבינו. קודם כל, אמרנו, אין דבר כזה אינדיבידואלים. אלכס הוא הראש שבט, יואב הוא הילד של אלכס, הוא הנכד, הוא האחיין. אז יואב הוא כמו אצבע של אלכס, אם אלכס רוצה להוריד את האצבע שלו, אין שום שערוריה בלהביא את יצחק להר המוריה. בסדר? אין שערוריה. זה דבר שמותר לאבא לעשות, כי הוא ראש השבט הארכאי, והוא אחראי על השבט, ואף אחד אחר הוא לא אינדיבידואל, רק דרכו. זכור, האבא זה האל המקורי, האבא השבטי, כן? עכשיו, בן סורר ומורה זה אחד שמסכן את כל השבט. למה? הוא לא רוצה להמשיך, הוא לא רוצה לעבוד, אולי הוא שודד, זה משהו מאוד מסוכן, ולכן במקרא אומרים, כן, כנראה יש הלכה שמותר להרוג אותו, המקרא לא, הוא כבר יותר צירי אקסיאלי, אז הוא עושה כל מיני משחקים, הוא אומר לו, לא, אתה לא הורג אותו סתם ככה, אתה צריך להביא את הזקנים, וגם האמא צריכה להעיד, אתה כבר רואה פה אקסיאליות, ציריות, כן, פתאום, מה המשמעות של הזקנים? הרי האבא הוא, כן, ראש השבט, המלך הוא, ומה פתאום האמא? מה בכלל נשים פה קשורות לעניין? זאת אומרת, הם מייצרים כאן איזשהו הליך משפטי של עדות, זה גם חלק מהמהלך הצירי במקרא, הפורנזיות, מתחילים לדבר על האל במונחים של עדות והוכחה. המשנה כבר לוקחת את הנושא של בן סורר ומורה, היא מבינה מיד שיש לה פה עסק עם משהו שלא קשור אליה בכלל, לא קשור לעולם שבו היא חיה. והיא אומרת, אז מתחילים, ואני לא הולך לעשות את כל הסוגיה, אבל הם מתחילים, אומרים, טוב, זה רק בנים, לא בנות, יאללה, חתכנו חצי. אחר כך אומר, טוב, זה רק בין גיל 12 ל-12 ורבע. הופ, חיסלנו את כל השאר. טוב, אומר השלישי, לא, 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 זה רק אם היה ליסטים מראשיתו. היינו, אם הראה התנהגות פסיכוטית, שהיא מזיקה לשבט. טלק, חתכנו כבר את כל שאר הדברים. בסוף, והם ממשיכים לקצר ולקצץ, עד שלא נשאר לך מקום בקטגוריה בכלל, ואז מופיע רבי שמעון, החכם הכי חשוב, אבל גם אחד שלא סופר אף אחד, ובעצם הוא מדבר עם הקדוש ברוך הוא ישירות, הוא מאוד לא קהילתי, והוא אומר, מה פתאום לא היה בכלל דבר כזה? זאת אומרת, אין לו בעיה לבוא ולהגיד, אחי, לא היה ולא נברא, הוא אומר, לא היה בן סורר ומורה. וזה כל כך מלחיץ את המשנה, שהיא ממציאה חכם, רבי יונתן, שבא ואומר, לא, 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 אני ישבתי על קברו, זאת אומרת, בוא אחי, אתה לא יכול למחוק את המקרא, אתה מבין מה אני, אתה לא יכול לבוא ולהגיד לי באמת, אתה יודע, הכל כלום, בוא, תעשה מהלך פרשני, מה זה להגיד אין בכלל, לא היה ולא נברא. אז אנחנו רואים כאן, איך הולכת ומתפתחת הדת הקהילתית שאנחנו מכירים, שבסופו של דבר, תפילה תחליף קורבנות, מצוות, הכל יהיה בין אדם לחברו, בתוך הקהילה, קריאה בתורה בקהילה, פרשנות, וגם צורך לקרוא ולכתוב בעברית. אז אם אנחנו מסכמים את מהפכת הציר הישראלית, יהודאית ישראלית, ראשית,
האל מובחן כמקור חיצוני לחלוטין למציאות. הוא לא הקוסמוס, אמרנו, האל נעקר מהקוסמוס, הוא ברא אותו, הוא לא אימבדד, הוא לא מוטמע בו, הוא עקור ממנו. והוא גם נקודת מבט חיצונית לחלוטין, ניטרלית, ממנה אפשר לבקר כל דבר. אנחנו כבר במקום שיש לנו מעמד כמעט אובייקטיבי, במובן המדעי, במובן של תחילת של המודרנה המוקדמת או האמצעית. והרעיון הזה של אל שהוא בעצם נקודת ביקורת חיצונית מוחלטת. דבר שני, המקרא עובר לחקירה של הטבע המוסרי של האל, ויש שם סיפור רציונלי פורנזי, מחפשים, שואלים על עדויות ומדברים מה המידות שלו ואיך לחקות את המידות שלו. יש כאן דיון במוסריות של האל, והמוסריות שמומלצת היא מוסריות של ויתור על העולם הזה. לא שגשוג והצלחה, אלא ויתור על הכוח וההצלחה בעולם הזה, לטובת חיים של מסירות לאל ורפלקסיה מוסרית. הקריאת שמע בעצם אומרת, שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד, ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך, בכל נפשך ובכל מאודיך. כל אישיותך, כל כוח החיות שלך, הנפש, וכל האהבה שלך. אלה שלושת, אתה בעצם, יש לנו פה הזדהות אישית, קריאה להזדהות אישית מוחלטת עם האל, ויכולת לאחד אותו בכל פעם, כן? להתאחד איתו בכל פעם שאתה קורא, זה לא רק סיפור קהילתי. וזה גם אחריות, זה גם אחריות שמועברת אליך, שזה צריך להבין. בהחלט. זה לא מספיק להגיד שאני אגיד, מישהו יעשה את הפולחן, איזה כהן יקריב קורבן, לא. ולא יעזור, זה גם לא יעזור, זאת אומרת, באופן כללי, שום פולחן לא יעזור לרפא חטאים אתיים, חטאים מוסריים, זה דבר שקשור בקהילה וביחיד, לא קשור, תשמע, זה טריז מעניין, אנחנו נדבר עליו, זה הסוף, אנחנו תכף נגיע אליו, תכף. הדבר השני הוא, כן, ראינו את פרשת קדושים עם רעיון הקהילה והיחיד המוסריים שתומכים אחד בשני, בעצם היחיד והקהילה, והקהילה כולה היא פלטפורמה לאל להתממש בו, דרך הריטואל ודרך המוסריות, בעצם אתה לוקח את הפנים המוסריים של האל. דברים הציע לנו עם שנשלט חוק ולא מלך בכלל, ומונרכיה חוקתית שבה המלך כפוף לחוק האלוהי, הבטחה, בגידה, עונש, גאולה. בבבל אנחנו כבר מקבלים סיפור שלוקח את הסיפור של דברים שתומך בדת שלא תלויה במקום, ומפתח אותו לשיאו, והשיא הוא בית הכנסת. פה הקהילה יכולה להתאסף בכל רגע נתון, היא כפופה לכל מדינה, זה לא מעניין אותה, זה כמו הדרוזים, נכון, לא מעניין אותה איזה מדינה שולטת, היא מציעה דרך חיים אלטרנטיבית מלכתחילה, היא לא חלק מהמדינה, וכאן אנחנו נועצים את היתד הראשון, שבסופו של דבר יפריד בין המדינה לכנסייה, ויוביל במודרנה להפרדה בין דת ומדינה. כי ברגע שהדת לא תלויה לחלוטין במדינה, ולמעשה מהווה אלטרנטיבה לחיים האלה, לחיים, בעצם ויתור על כל מה שהמדינה עוסקת בו, שהיא עוסקת בכלכלה, בפיתוח, אנחנו כבר מוצאים, יש לנו כבר דבר אחר לחלוטין, וחדש לחלוטין. פחות או יותר, זה מה שרציתי שנדבר עליו למפגש הזה. יש לי שאלה. כמה שאתה רוצה. ואני רוצה לדבר על איך שאני רואה את מהפכת הציר, הדבר העיקרי שם זה המוסר. אוקיי? אבל גם הטרנסצנדנטיות והעקירה. הטרנסצנדנטיות והמוסר. כאילו זה הכל עוד פעם, זה גם האל הופך להיות פתאום לאיזה מוסרי, כן? פתאום מעניין אותו מוסר, פתאום הוא מתעניין בשאלות האלה בכלל. ובכל אדם יש איזה אל קטן, הצלם, זה בכלל כאילו. נכון. אז אני מנסה להבין המעבר הזה, כי אני אומר לך, אם אני מסתכל על הטקסטים שהם לפני אפילו קריסת הברונזה, כן? אפילו טקסט אוגריטי, אז יש שם ניצנים של המוסר, לדוגמה, שואלים שם אותה שאלה ששואל המקרא, מי הוא שופט הצדק, אדן, וכתוב באוגריטית, כתוב אדן, יתום ואלמנה. זאת אומרת, גם פה כבר יש משהו... זה מתחיל. הוא שופט צדק, כי הוא דואג לחסרת ישע. אבל תזכור, היה לנו את זה גם במצרים, כשהייתה לנו תקופת מעבר בין האימפריות,
בין המוקדם לאמצעי, בין האמצעי היה תקופת מעבר שבה הכל מתערער, ונהיים שליטים מקומיים, והשליטים המקומיים שולטים בזכות, אם הם מצליחים להביא לאנשים שלהם, לטפל בהם, וכבר נוצר יחס שהוא טיפה יותר קרוב בין, כן, ושל תלות יותר, ויחס בין השליט לבין, זאת אומרת, אנחנו רואים הבלחות, כמו שראינו במצרים, אל שבורא בדיבור, וראינו תמונות מונותאיסטיות לחלוטין, וראינו, זאת אומרת, ראינו כל מיני תמונות כאלה שמבשרות, אבל, וגם, אני אגיד לך, גם התהליך הוא מאוד הדרגתי לדעתי, אני לא חושב שהדברים האלה פורצים במכה, ואני, במיוחד לא ביוון, ביוון אתה ממש רואה תהליכים הדרגתיים, אנחנו נדבר על הומרוס, כבר אצל הומרוס וסיודוס אתה מתחיל לראות דברים שמזכירים, אבל רק עם הטרגיקונים ועם הפרסוקרטים ועם הסופיסטים אתה באמת רואה את המבשרים, אבל פול און, עידן ציר ממש, כמו שאנחנו אוהבים לדבר עליו, במובן הזה שיש טרנסצנדנציה, והסובייקטיביות המוסרית, היא הדרך אל הטרנסצנדנציה הזאת, ואתיקה של ויתור על העולם, וכל הדברים האלה, אתה רואה רק מאפלטון ואפלטון, זאת אומרת סוקרטס, אנחנו לא יודעים, בלי להפריד בין אפלטון לסוקרטס, סוקרטס, אפלטון, זה בערך הסיק. אז אתה צודק ב100%, יש זרעים, יש כל מיני, אבל עד שאין, א', התרסקות מוחלטת, ב', תראה כמה מסורות נדחקות פה ביחד, גם במקרה היווני וגם במקרה הישראלי. במקרה היווני יש לנו את המיקנים שירשו את המינויים, נהרסו ונורשו על ידי הדורים, ובמקרה הישראלי יש לנו חורים, חיטים, מסופוטמים, כנענים, זאת אומרת, אתה רואה התרסקות של המון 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 ציוויליזציות, אתה רואה תקופה פתוחה שמאפשרת למשהו כמו ממלכה לאומית קטנה ועיר מדינה להתקיים, לזמן מאוד קצר, החלון הזה נסגר משהו כמו המאה הרביעית, והכל הולך לעזאזל. זאת אומרת, אנחנו רואים חזרה של כוחות שפועלים בצורה כאילו ארכאית, אבל הן נהיות אימפריות אוניברסליות. גם ההלניזם הוא אימפריה אוניברסלית. אתה מדבר על האימפריה של אלכסנדר הגדול, אחר כך רומא, כן? כן, כן, אלה כבר. בין האימפריות האלה, ואחרי חורבן גדול ובלילה של הרבה מאוד עמים ותרבויות, יש לנו את התקופה הזאת הקצרה באזור שלנו ובאזור יוון, שבו אנחנו רואים את כל הדברים האלה מלבלבים, הם לא עושים שום שינוי, הם מתים, אם אתה רוצה, אבל בסופו של דבר הם מנצחים. גם המודרנה, באופן עמוק 200 שנה אחרי מותו של קונפוציוס שנכשל לחלוטין, אף אחד לא קיבל לא הוא ולא תלמידיו לא התקבלו, מגיע מנקיוס והופך את התפיסה שלו לתפיסה השליטה בסין, בהודו, התמונה הזאת של הבודהיזם, זאת אומרת הבודהיזם מגורש משם באיזשהו שלב ועובר לסין, אבל הדתות שנשארות פה עדיין נשארות בעלות השפעה צירית עמוקה, אתה יכול, מי שיסתובב בהודו יודע את זה, הבבות, כל הסיפור הזה, ויוון פשוט בורט זאת אומרת, כל הסיפור של המדע, של הדמוקרטיה, זאת אומרת, בסוף, אנחנו תוצר של הדבר הזה. דוקטור אשכנזי, יש לי שאלה. שוט. אני מנסה להבין איך הצליחו להוציא את האלוהים מחוץ למערכת. כי אני אגיד לך, אם אני הולך, עוד פעם אני הולך לאוגרית, כי זה הטקסטים שיש לנו, כנראה הם לא היחידים שכתבו את זה, ושם יש טקסטים ממש מסוף העידן הברונזה, כן, נגיד 114. ושם, האל, אם אני מסתכל על האלוהים, נגיד בעל, כן, שהוא אל החשוב שם, אז מה שהוא עושה זה ממש קשור לאופן איך האדמה, כדור הארץ מתפקד. ואני אתן לך דוגמה, למעשה הוא רוצה לבנות לעצמו ארמון. עכשיו, היות והוא פוחד מעלים אחרים שם, כמו מוט שיבוא וירוג אותו, הוא אומר, אני לא רוצה פתחים. אבל אומרים לו, אבל אם אתה תעשה ארמון בלי פתחים, המים לא ירדו, הכדור הארץ כולם ימותו. זאת אומרת, הוא והארמון שלו הם חלק מהמערכת, שאם אתה סותם אותה, אתה סגרת ברז, ואין כלום. לגמרי. עכשיו, מצד שני, יש שם כבר אל אחר, כביכול האבא שלו, אל, כן, שגם אנחנו עובדים אותו, שהוא פורש לגמלאות.
כן, זאת אומרת, הוא פורש לגמלאות, הוא יושב איפשהו מקור כל הנערות, לא ברור איפה הוא יושב, איפשהו מקום מרוחק, לא מתערב יותר מדי. זאת אומרת, כן, כמו איזשהו תהליך כזה של אל אחד כמו אנו, האקדי, זה אותו. אבל עדיין הבעל הוא במרכז החיים, וזה מחזור כאילו חקלאי, שהוא כל שנה חוזרים על אותו מאבק. אבל אם אתה רואה... איך אתה מוציא מהמצב הזה את האל? איך פתאום הגיעו למסקנה שאת האל אפשר לשים בצד? לא הבנתי, לא מבין את זה. אף אחד לא יכול להבין, זה לא שאלה שאפשר לענות עליה, אבל אני יכול להציע כמה אפשרויות. אם אתה רואה במצרים אל שבורא בדיבור, והוא אומר, זה כבר הרחקה מאוד גדולה, הוא לא עושה, הוא אומר והדבר נהיה, והוא חושב קודם את הפלן, אז יש כאן הפרדה מהותית בין האל לעולם, יש את כל העולם צורה, בטח הם חשבו על הירוגליף הרי, שנמצא לו במיינד, ואז הוא אומר והדברים נהיים, יש כאן כבר הרגשה של סוג של הפרדה, עכשיו אתה יודע שברקע היו תפיסות עוד יותר עתיקות של אל שמאחורי כל האלים, שהם כולם גילומים שלו, או שהוא הקוסמוס כולו, אז אלה דברים שאתה מכיר היטב, אחר כך תחשוב מה קורה עם האל המדייני, השם, הוא קנאי בצורה כל כך רדיקלית, שהמהלך לכיוון של להגיד בכלל אין אלים הוא לא כזה רחוק. אתה מבין מה אני אומר? עכשיו, אני לא יודע, אני סתם, אנחנו מדברים פה לגמרי, אתה יודע, על הפרנג'י, אנחנו לא... אני חושב שאם יש לך כבר אל בורא, שהעולם כולו קיים כתוכנית בתוך המיינד שלו, והוא לא חלק מהדברים, בדיוק לא השערה כמו בעל ולא... זאת אומרת, כבר נוצרה במיינד שלו הבחנה מוחלטת בינו לבין העולם, והוא בורא בדיבור, שזה משהו רוחני וחסר מלכתחילה, ויש לך תמונה שלו כקנאי, ויש תמונה של אל אחד שהוא מעבר לכל האלים, זאת אומרת, מעבר לכל הביטויים הטבעיים של הקוסמוס, כל הדברים האלה ביחד, עכשיו תוסיף תקופת משבר פוליטי, ותקופה שצריך להמציא מחדש, באופן הדרגתי, זה לא קורה במכה, אתה מבין? זה קורה בהדרגה, ואתה יכול לראות איך הדברים הולכים ונבנים, כן? אז זה לא נראה לי, זאת אומרת, so far fetched, או כל כך לא, אבל שוב, אי אפשר לענות על השאלה. גם אצל אחנתון, אל השמש, כן, הוא למעשה מאוד נשגב. הוא לא ממש... אבל הוא גלגל השמש עצמו. כן. ובית אצל החנתון, מקור הידע על העולם איננו פורנזי. וגם איננו לוגי הקשי או אמפירי או הסתכלותי כמו אצל היוונים. מקור כל הידע המוחלט על העולם במזמור אתון. והאל הוא, והמלך הוא אלוהי בעצמו, אל בעצמו, והוא מתווך מוחלט של הדברים האלה. יש כאן אפילו נסיגה. זאת אומרת, זה נשמע נסיגה אפילו מהבנות תיאולוגיות מצריות קודמות, או מיתולוגיות, כאילו. זאת אומרת, זה אחנתון מבשר, וזהו. זאת אומרת, אם רואים בו מבשר, אין לנו, זאת אומרת, הוא לא נראה אחד שבוודאי לא העניין המוסרי, בוודאי לא איזשהו אישיות, זה פשוט השמש עצמה, המקור של האור, המקור של מה שמאפשר את הכל. אז יש בזה משהו, אבל אני לא רואה בהכנתון, מכל מה שקראתי עליו, אני לא רואה בו שום דבר ממה שפרויד כאילו כותב עליו, והפך לנושא סופר, אתה יודע, טעון. אל מונותאיסט הראשון, כן. אמרת לך, יואלים, אין מונותאיסטי ראשון, רק 3,000 לפני הספירה, מה יש לנו, אתה יודע, יש לך כתבים מ-2000 לא יודע כמה, מדברים על אל שמעבר לכל אחד, אוקיי, זה גם מונותאיסטי. עזוב, זה לא, אנחנו צריכים לדבר מאוד בדיוק על ההמשגה המדויקת, הוא צריך להיות גם טרנסצנדנטי לחלוטין, ולא מושפע תחת הכוחות של העולם הזה והחוקים שלו, הוא צריך להיות גם בעל פנים אנושיים לחלוטין מוסריים, שהאדם צריך לעקוב אחריו, גם בעל יחס לקהילה, וגם ליחיד, גם, זאת אומרת, מלך על הקהילה, יש פה כמה דברים שצריכים להתקיים, זה לא מתקיים כאן, אני לא רואה אותם בהכנתו,
מה שמעניין בתקופת הציר זה שאנחנו עוברים בהדרגה מהמיתוס הארכאי אל הלוגוס כמיתוס המרכזי. הלוגוס, זאת אומרת, ההיגיון של המציאות הופך להיות המיתוס. הטבע היווני למשל הופך להיות מערכת המובנים הטבעיים. The sense of it, מה שמאפשר את הדברים. על זה אנחנו נדבר כשנדבר על יוון. דוקטור יואב אשכנזי מווינה, פרק מרתק, בכלל נושא מרכזי ומרתק. תשמע, אפשר לדבר על זה כמו שאמרת, אפשר לעשות על זה שנה שלמה. אני אחשוב עוד, אולי אם יש לי עוד שאלות, כי זה באמת נושא חשוב מאוד, אני חושב, להבין אותו, כי יצא הכל משם, ממהפכת הציר, בסוף יצא אפילו מודרני, אפשר להגיד. ואני רוצה שאנחנו נעקוב אחרי המהלכים האלה, כשאנחנו נגמור לדבר על יוון, אנחנו נעבור לדבר על ימי הביניים, ועל המהלכים בימי הביניים המאוחרים, ואיך הנצרות בעצם מביאה את הרעיונות האלה של אינדיבידואליות ומוסריות וכן הלאה, אחרי שהם כבר שקעו, ואיך הם הופכים להיות בון טון ומרכז בתקופת לפני הרפורמציה והקונטרה רפורמציה, ואחר כך לאט לאט נראה איך הגענו למצב שבו אנחנו נמצאים היום, כמו שצ'ארלס טיילור אומר, אם ב-1500 ישבת בפירנצה, ולא היית כמעט יכול להיות אתאיסט, כי כל דבר גרר יחס לאל, כן, העולם, קודם כל כולם חיים בקהילות נאוליטיות כמעט קטנות, עם פולחנים לגמרי פלאוליטיים אפילו, ובית כל דבר שאתה עושה במרחב, דרש את ההתייחסות לאל, כל דבר, כל התייחסות לתופעה, להגיד משהו, לשפוט, לקלל, לברך, פתאום הגענו למצב בניו יורק ששנת 2000, שיותר קשה להיות מאמין מאשר אתאיסט. זה אותו 500 שנה, משהו שהיה כמעט בלתי אפשרי, הפך להיות דיפולט אופשן. ופתאום להיות מאמין זה יותר קשה. אנחנו צריכים לנתח גם את הסצנה המודרנית, האימננטית. ואתה אמרת גם שאנחנו אולי לא נהיה כאלה אתנוצנטרים מערביים, ונדבר גם קצת על הזורואסטרים, קצת על ההודו, קצת להבין גם מה קורה במקומות אחרים. כן, כן, בשמחה, אבל אני נעזר באריק מורן, הדוקטור ללימודי הודו, והוא עוזר לי, עם סין אין לי כל כך עם מי להיעזר, אני פשוט קורא ספרים, והיא גם מקרה עוד, אף אחד לא, זאת אומרת, שם הולכים על הריטואל, ולא על ספר וכן הלאה, ויחס אישי פנימי וכן הלאה, ולכן היא מקרה מרתק, ויכול להיות שהיא איזון הרבה יותר טוב ממה שיש לנו במערב היום, כי האינדיבידואליזם שלנו משנות ה-60 איבד כל שליטה. עד כדי כך שאותנטיות נחשבת כל מה שאלכס מרגיש, אז אם יש לך גירות בגב הוא אותנטי, אתה מבין מה אני מתכוון. אנחנו נדבר על כל הדברים האלה. דוקטור יואב אשכנזי, תודה רבה לך, חברים. אם אתם לא שמים אחרי פרק הזה לייק, סאבסקרייב, אם לא עשיתם, ולא מצטרפים לחוג הפטרונים של הערוץ, אני לא יודע מה נעשה איתכם, נדבר. לא יודעים איך לשכנע, חלק סוכריות. חברים, תודה רבה לכולם, וכמובן תודה ענקית לדוקטור יואב אשכנזי. תודה לך. חוקר באמת שאני מאוד אוהב, חוקר גדול, מווינה, תודה רבה. תודה. הערוץ הזה קיים משתי סיבות. יש הרבה מאוד צופים שצופים בערוץ הזה, ויש אנשים שהחליטו לתת יד לאלכס ולהפוך לפטרונים של הערוץ, לתמוך בעשייה הזאת. כנסו ללינקים מתחת לסרטון, עזרו לי להמשיך.